מה נסגר אתכם? אתם לא רוצים להרגיש טוב יותר? אז תלמדו לסחוב חקירה בשיטה של TI, ותעשו את זה, ממש כמוני. נעים להכיר, שמי גדי כץ, מייסד חברת TI בישראל. TI הוא בית הספר לשחייה הגדול בעולם, שחשף מיליוני אנשים לשיטת לימוד שחיית חתירה, שמאפשרת להם לשחות למרחקים, להיות פחות עייפים, ולהרגיש ולראות במיטבם. היא בנויה בצורה כזו שאתם יכולים לשרוף בפחות מחצי שעה מאות קלוריות, יותר מאשר באימון של שעתיים בחדר כושר. שיטה זו מתאימה לכל אחד, בכל גיל, בכל רמת כושר, בכל משקל, ואנחנו מתחייבים שתצאו שחייני חתירה למרחקים בתוך 10 מפגשים. ממש בימים אלה נפתחים מחזורים חדשים, ואנחנו מזמינים אתכם להגיע לאחד מ-70 מרכזי השחייה שלנו, ולהתחיל לעשות שינוי מהותי ומשמעותי בחיים שלכם.